שוקלום, אינטל. אני אור, אם פיתך יהיה, אני לבוא. אני גם, מה, ברום, מה אנחנו משחקים? מה? מה אנחנו משחקים? מיני גיימס. אתה יכול להיות יותר ספציפי? אנחנו משחקים פיינבול, מה זה? כן, אנחנו משחקים עם פיינבול, ייי! ואנחנו בהייפוקסל. הוא, רק כמישהו, אני אפילו לא שמתי לב. אה, הוא הפחיד אותי. היי, ברום. היי. ווי. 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 ואני מג'יק ארפ. רגע, אני יכול להוריד את זה. לא, אני לא יכול. אנחנו עוסקים בפיינטבול, שזה פיינטבול. אם אתם לא יודעים מה זה פיינטבול, יש לקבוצות כדורים, יש כאן, נגיד, אנחנו הלבנים נגד הכחול חלים, וצריכים פשוט להרוג אחד את השני. איך אתה הורג מישהו? אתה פוגע בו עם כדור, למשל, לדוגמה. הנה, פגעתי. יש לי קיל אחד, כמה לך יש, אה? שתוק. שש? אוקיי, זה קצת. מה, די-ג'י? מה? אה, חייב שזה די-ג'י דרון. די-ג'י, יש כאן שקוראים לו די-ג'י בואש. רגע. אז איך עושה אתה? רגע. למה אני בסקייפ עכשיו? צריך אנשים כמוני בעולם. מה, שמנים? כאילו, אוו! סליחה. מי אהב אותי? בזנה. לראות, אתה נפגעת שקראת לך שמן? כי אם כאן אני ממש מצטער. תראה, you unlocked the kill streak. שנייה, אוקיי. רמבו. אני, אתם יודעים איפה אני עכשיו בסקייפ? אני בקבוצת המעריצים של רז, וואו! אבל יש לנו דברים מצחיקים. אם אתם בקבוצה הזאת ואתם רואים את זה, תמיד חבורה של הדריל, זה כיף לצחוק איתכם. הם לא מבינים שאני צוחק איתם, הם חושבים שאני רציני. אבל זה בדיוק כיף לצחוק שם. ו... תום מפרסם שם את הערוץ שלו. היי דוד, היה. יש כאן AFK. מי את חושב שאת? סתרונות. רגע, שנייה. אני בצילום. אתם רוצים להגיד משהו ל... יוטיוב? סימן שאלה? סנובלוז! היה. אהה, בואו. סנובלוז! קונולבינוס! אירה פרפן! דאבל קיר! אני בגלל שאני חרה במשחק הזה, אני אצלך את הקולות של הרקע, סבבה? אוקיי, תומר מוסר ביוטיוב, תומר כנר מוסר. היי, תעשו סאב עכשיו, תודה, יש לי אפס סרטונים, אבל בא לי סאבים. ורבקה, פרצוף מחייך, אומרת שתומר עוד מפגר רצח כי הוא חושב שאני אחות של טל. מה? עוד משהו? אני לא הבנתי כלום, כאילו. אני יכול לציין את המסך, אני יכול לציין את הסקייפ, ו... Don't hurt me. אה, גם תומר... אה, קריפרים! אה, קריפרים! אה, ב... לא. זה בגלל הקריפרים. אני רק תשש, מה אתה עושה? עוד משהו שמישהו יעשה את המפגרת הזאת בקבוצה. אנחנו נשנו אותך. זה לא משנה. היה. נכון, אתה פשוט מת. רוח מבינים. מה? איך נגמר? אה, לא הבנו, זה היה פשוט הקיל שלי. אוקיי. אה, ניצחנו, ייי! הפסדנו או שניצחנו? ייי, אנחנו נפגש במשחק הבא! הפ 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 מה אנחנו עושים בחיים שלנו? הפ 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 אה, פסים שלי. אוקיי, אני מעודד עכשיו. אתה בא למיינפלקס? אני מעודד עכשיו, ראיתי את הפסים שלי. אוקיי, יאללה למיינפלקס. צ'וק לאום, חזרנו. ואנחנו בפיינטבול עכשיו במיינפלקס, וזה בעיקרון אותה מטרה, רק שאתם יורים עם הדבר הזה, וזה נהיה יותר מושקע, ויש לכם שיקויים להחייה, וצריכים לפגוע פעמיים כדי להרוג, לעשות פיינט. This is how I show my love. I made it in my mind because I'm living on the hill of the baby.
סיילס, סייל. This is how I... אה, ברור, אני הרגתי שניים אני חושב. יש לי הגשה ש... אני לא שמתי ביקרון, אבל... כמה רגעות? רגע. רגע אחת? נחזור. חזרנו ועכשיו אני שוטגן. אני פרוץ, די, תרגע. היי! היי! ועכשיו אני שוטגן ששוטגן הוא פשוט יורה יותר. רגע שנייה. יש לכם משהו להגיד לאוטיוב סימה שאלה. בוא נרגע. כן, זה כן שוטגן. כפרות! פן סנאפ! לא, איך? Man down, where you from? Nigga, fuck who you know, where you from? My nigga, where your grandma stay? Huh, my nigga? אוקיי, בוא לבייס, אני בבייס שלהם. הנה, תחי אותי. איפה אתה? לידך, הנה. תמות! נון! אני מתתי? לא, מתתי. הנה, תתתת, אוקיי, חיוב. היי. אני רואה שקוראים לי האקר. לא, אתה לא אוהב את זה. אני אוהב שקוראים לך האקר. זה כזה סקסי. גם מה? מה, הם לא מתו עוד? לא, הם מכים את עצמם. ביצ'ס בי קרייזי. טוב. אה, לא רק איתו. טוב, ברור. ועוד שנייה מאחוריך אין אף אחד. רגע, לא בדקתי. יוטיוב? יס. יופי, נשאר עם עוד אחד. אי, טן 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 אוקיי, הם שרי סלש טסט בוקס מוסרת שאתה תמנון ואתה האקס שלי. אתם מבינים, אני זרקתי אותה. אנחנו בדיוק דיברנו ואני זרקתי אותה. והיא עדיין לא מעכלת את זה. אז היא חושבת שאני האקס. היא האקס שלי. שתקי. עכשיו אוטיוב יודע את האמת. וברו, אני לא רוצה שאתה תהיה מעורב בזה, אבל... שאת האקסיקשי. אה, גם אני אדומים. תגיד מנפיט. טן טן תגדה. אבל למה לא, למה להיות פה בשוטגן? אמרת להיות כאן רייפל. כן. באמת? למה? כי אתה לא רואה איזה... איך הרגים כאן, אני כבר הרגתי משהו. אז... נו, אבל... אוקיי. רגע, שרה עם הסרט. כן, כן, יש לך את הכבוד להיות האקס שלי. האקס פקטור? אה, יש לי הרגשה, אני מתתי. פקטור. טוב, אני הולך בינתיים לחפש אותך. היי פעם, נגר אוף, פאק, הוא יורו. הוא לא ריפא אותי, זה זין. אוקיי, זה יגיע לו שהוא ימות. והוא חי. הנה, יש שם אחד שירפא אותי. הוא לידי! היי! היי חבובי! אה! מה אתה יודע? לא, לא! יאי! בואו לפרט עליך אחד על השני. תצאו אותי! אוקיי, אה. אתה ראית אותו עכשיו? לא. סייב אס. אבל תציל גם אותי! בואו תציל אותי. אוקיי, זה בסדר, זה נחשב ככה. אוקיי. כן, תמשיך. בואו, יש מאחורי חמישים בלי פנים. הוא חמאה. הוא חמאה. איך אתה יודע? דובי מתוק? אוי! ורו, יש לי אתך... אוקיי, לא משנה. חשב שיש לי אתך פרוסט. אני בחיים, יש לך בקשות. אוי! ורו! יש לי אתך פרוסט! לא עוזר לך, אבל היה לי אתך איפה ש... לא. You suck, man! I died fighting 3 people. Oh my god, so cool! It's the most beautiful stream I've ever seen in my life! It's
אתה בטוח שאתה רוצה שיעלה ליוטיוב? אתה בטוח שאתה רוצה שיעלה? ארמגוד גאי, ארמגוד גאי, ארמגוד. אוקיי, זהו, זה הסיבוב האחרון. טוב, אנחנו נחזור. לא עצרתי. לא עצרתי. רציתי להגיד לך שלא עצרתי. חזרנו. מה אתה? אני אדום. יש. טוב, מה אכפת לי? אני גם ככה זונה אותך. אני יודע. זה. היי. היי ברו. היי. לא צריך, אתה בחיים לא תדע שאין בעצם כחול. וואו, איזה ספר, זה היה הקל שלי. אני בא להחיות אותך. אתה שם? ברו, ברו, ברו. אתה היית צריך, אתה יכול, תחיה אותי עכשיו. אוקיי. תודה, כפרה עליך. כפרה עליך. למה אני לא יכול לשתות כבר, אני לא יכול לרפות את עצמי. Why the fuck not? סיימנו. עוד אחד. ברו, אתה יודע שזה לא בריא לך. דאם, גרם! אוקיי, ביי. כן, אחר אחר. חזרנו. ברו, מה אתה? אני רואה אותך. שיט. אתה בטוח שכאן... לא, כאן זה לא הרעיון טוב לקחת רייפל. אני יודע. אתה אמרת לי את זה, זונה. אתה נפקן. זה מה שאתה. אתה מתנפק להנאתך. ספרטה! אה, לא, דד מאוס, זה היה בצחוק. יש כאן דד... דד מאוס! גם אני מעשיתי, דד מאוס הרג אותי. הנה, עכשיו אני אעשה את מעלולו דד מאוס. ביום! אני חי! דד מאוס! איפה אתה? איפה אתה? אוי, פאק! אוי, הם לא איתי! אני כל הזמן שוכח שהם כחולים, שאני אדום. אוקיי, אני הולך לחפש את דד מאוס. מאוס. זה דד מאוס? לא, זה דד מאוס. טוב, תן לי קצב בינתיים. ביום. הוא סתם עכבר מת. אבל בלילה. הוא מורגן פרימן. כי הוא שחור. יואו. אינדיד! תראו, אתה חי? רגע, אני רואה משהו. אתה חי? כן, אני חי. אז תציל אותי. מה תדיק? אתה לא עצת אותי. אני ליד נינג'ה... אני, ללילה לו. אנחנו קוראים לו נינג'ה פינג'. נינג'ה פיג. סייב. מי. סייב. סייב מי. דד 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 מן. זה דד מאוס? הוא חייב להציל אנשים. טוב, סיימנו. אוקיי, יופי, הוא מציל. איזה אפס! אתה גם רואה אותו? כן. זה שלידי. כן. נו, איזה מטומטם הוא, איך הוא... איזה זונה, יואו, פליז הל מי, לא, בעצם זה לא בלוקמן. אתה אדוני אפס. נגמר לכל השיקויים המחים. טוב, נגיד ביי. זדיין. כן. להתראות לכולם, אני הייתי טל. ידיון. זדיין. אם אהבת את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. עוד קבל... לעשות לייק. כן, אתה תעשו לייק. אם אתם רוצים... אוי... אוי... אם אתם רוצים להגיב על הס... אם אתם... לא, אם אתם... ביי! לא. אם אתם רוצים... אם אתם רוצים להגיב על הסרטון, אז רק לראות שתוקעת אותם לך לתגובה. יואו. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד סטארט קארדים כאלה, סטארט קארד זה כמו האזהרה הזאת שעשיתי בסרטון הקודם. אחים, פעם התעוררתם באמצע שום מקום ולא הבנתם, נפלתם? גם אתם לקחתם פעם כדור נגד... ברו, דדמוס, דדמוס איתנו. אם אתה רוצה שאני אעשה עוד סטארט קארדים, שזה כמו האזהרה שעשיתי של האזהרה, הסרטון הזה עלול להכיל קללות, אז אתם מוזמנים גם לעשות סאב או לייק או לעשות משהו. איזה רגע? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do when I come for you? אה, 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 אה
היפופוטטוניקה, נימה לא מניקה, נוטיקה, בבא, בבננה.